שלום, כאן עמי לוז מרוח המפוחית. רבים שואלים אותי כיצד לנקות מפוחית מלכלוך שמצטבר בה, והיום אני רוצה להקדיש את הנושא, נושא סרט זה, לניקוי המפוחית הדיאטונית. אני מתכוון מפוחית קטנה, מפוחית עם 10 נקבים, דיאטונית, לא מפוחית עם הכפתור. שימו לב, פעם אחת ניסיתי לתקן מפוחית כרומטית באותה שיטה של המפוחית הדיאטונית והרסתי את המפוחית, אבל נהגתי בחוכמה ולקחתי מפוחית שממילא כבר הייתה מקולקלת, אז לא קרה שום אסון. אבל שימו לב, מפוחית דיאטונית עם 10 נקבים. זה קורה בדרך כלל אחרי חצי שנה או שנה של נגינה, שהמפוחית נסתמת ומצטבר בה שומנים. אפשר לראות את זה בנקבים של המפוחית, לכלוך ושסותם אותה מאבק ובעיקר מרוק שהצטבר והתייבש. אז הניקוי הוא בצורה כזאת. ראשית כל צריך להצטייד במספר כלים לניקוי. שימו לב, הכלים האלה מופיעים פה, ערכתי לכם אותם בשורה. ראשית כל מייבש שיער, לא חובה, אפשר להסתדר גם בלעדיו. קערית קטנה למים חמים, תכף נראה למה. מכחול קטן ועדין, גם לא חובה, אפשר להסתדר בלעדיו. ומברג מתאים, יש מברג פיליפס עם צלב בקצה, שהוא מתאים לברגים, ברגי פיליפס, ויש מברג שטוח, מברג קטן. שטוח בקצה לברגים שטוחים, זה תלוי במפוחית. הפעם אני לוקח מפוחית סוזוקי שיש לה ראש שטוח. יש לפתוח את הברגים של המפוחית ולהפריד אותה מהכיסויים. לפתוח את הברגים, לשים לב שהאום לא נופל למטה והולך לאיבוד, אחרת אנחנו בצרה. הנה, האום הקטן פה מאחור, והבורג יוצא, לשים אותם ביחד, נפתח את הצד השני של המפוחית. ונשים את הברגים בצד, שלא ילכו לאיבוד. כעת נוריד את המכסה העליון של המפוחית, שיש עליו גם את המספרים, מ-1 עד 10. ונשים לידו את המכסה התחתון, גם אותם דרך אגב אפשר ורצוי לנקות, ואחר כך אני אראה איך. אנחנו רואים שמתקבל הגוף של המפוחית, שנראה כמו מסרק, מהצלילים הנמוכים שהם הפלטה הארוכה, עד הצלילים הקצרים שהם החריצים הארוכים, הקצרים יותר, ולמטה ממש רואים את העלים של המפוחית. כעת אנחנו הולכים להביא מים חמים, קצת מים פושרים עם סבון כדי לנקות אותה. אוקיי, הגענו ליד הכיור עם הקערית. אנחנו פותחים את הברז למים פושרים, לא חמים מדי. נמלא את הקערה בערך 3/4. ונוסיף קצת סבון כלים. קצת סבון כלים, וזה הסבון שאחר כך ממיס את השומנים של המפוחית. אחרי שעשינו את זה, נחזור בחזרה לשולחן עם הקערית. אוקיי, אנחנו שוב ליד השולחן. בואו נבחוש קצת, נערבב קצת את הנוזל. נערבב קצת את המים עם הסבון כלים. נטבול את המפוחית בזהירות, להחזיק את המפוחית בצדדים, לא לגוע בלשוניות האלה שמייצרות את הצליל, זה יכול לפגוע בהם, כמה שפחות. אני יכול להחזיק או בצדדים בצורה כזאת או בצדדים בצורה כזאת, ולשים את המפוחית בתוך המים, לא לחשוש, לא קורה לה שום דבר, היא רגילה לחוט, היא רגילה לרטיבות, היא רגילה לפה שלנו. וכעת לתת למפוחית לשהות בתוך המים בערך 5 דקות, 15 דקות,
כאשר היא מחוסה לגמרי עם המים והסבון הנוזלי. אחרי שחיכינו כ-10 דקות, 5-10 דקות, ותראו כבר חתיכות של לכלוך צפות על המים, אפשר לקחת את המפוחית, קצת לנער אותה בפנים, לתת לחתיכות לרדת, ואם רוצים קצת לעזור ללכלוך לרדת, פשוט עם המכחול העדין, בצורה עדינה, לנקות את הלכלוך גם בתוך הנקבים, בעדינות, לא להרוס את הלשוניות, אבל אפשר, אם יש לכם מכחול עדין, לא לחשוש גם להכניס אותו לתוך הנקבים ולנקות הלכלוכים. הנה יוצאים כל מיני לכלוכים שכבר התמוססו, כל השומנים האלה התמוססו ויצאו. אפשר גם בצד השני להפוך בעדינות לאורך הלשוניות מהמתכת שמייצרות את הצליל, לתת עוד כמה ניעורים. הנה רואים פה את החתיכות בתוך המים, חתיכות של שומנים שיצאו, כן? כעת מה שנותר זה לשטוף את המפוחית במים מי ברז, ולפני שאני שוטף אפשר גם לנקות את הכיסויים ממתכת, כיסויי המפוחית, לראות שגם הם נקיים, גם הם סופגים את השומנים של הפה. אוקיי, כעת נלך לשטוף את כל החלקים במים נקיים. אני מעדיף לשטוף את החלקים של המפוחית וגם את המפוחית במים קצת פושרים, ומניס יותר טוב את השומנים ומוריד את כל הלכלוכים. לא לחשוש, שום דבר לא יתקלקל. עם הנקבים כלפי מטה אפשר לתפוח על היד ולהוציא את המים כמה שאפשר. המכסים גם לשטוף בכיסויים של המפוחית. כעת אפשר להשתמש בנייר סופג ופשוט לתפוח עם הנקבים כלפי מטה כשמחזיקים בצדדים, אני מזכיר, לתפוח כדי להוציא את המים, את המים שעוד נשארו. רק בצורה כזאת, לא להרוס את הלשוניות וגם את הכיסויים, ניתן לייבש בצורה כזאת. תכף נשתמש במייבש שיער ונייבש לגמרי את המים. אפשר גם לתת לזה להתייבש בלי מייבש שיער, זה יתייבש לבד. הנה, כל החלקים אצלי. נחזור לשולחן. טוב, אנחנו בשלב אחרון, ייבוש והרכבה של המפוחית. יש לנו כאן את המייבש שיער, אפשר להשתמש בו. כעת שלב ההרכבה, איך אנחנו מרכיבים את המפוחית, את השלבים. קודם כל, המפוחית עם הנקבים אליי, כאשר החריצים הארוכים של הצלילים הנמוכים מצד שמאל הולכים ונעשים גבוהים, צלילים גבוהים מצד ימין. אני שם מולי את הלוחית עם המספרים כלפי מעלה, 1, 2, 3 עד 10 כלפי מעלה, אני שם על החלק העליון. החלק התחתון מקבל את הלוחית השנייה עם השפתיים כלפי קדימה, וכעת הברגים עצמם באים מלמעלה כלפי מטה, ואני מחזיק ביד אחת את האום, אני לוקח ומצמיד מלמטה, ו
בעצם אני מבריג, אני יכול להחזיק ככה ולהבריג כלפי, להבריג את הברגים בחזרה למקום. בוא נשמע, מפוחית כמו חדשה. וכך ניקינו את המפוחית הדיאטונית. אני מקווה שלכולכם תהיה עבודה קלה. לא חייבים להשתמש בפתיחת המכסים או במכחול. אפשר לעשות את זה גם כשמפוחית סגורה. זה קצת פחות יעיל, אבל גם ניתן להכניס אותה כמו שהיא לתוך המים החמים עם הסבון, לנער, להשרות אותה איזה 10 דקות, ולתת לה קצת ניעור בפנים ולשטוף מתחת לברז. זה תהליך מקוצר שגם יכול להיות טוב, מי שלא רוצה להתעסק בפתיחה שלה. ואתם כולכם מוזמנים לבוא וללמוד נגינה ברוח המפוחית באתר שלנו. להתראות בפעם הבאה.